הבנתי. אין אף אחד, איפה גיא, הלך הביתה? אין, זה סמוד. טוב, תכף אני אקיצר לכם. ביי. ביי. יופי, זה אחד. עכשיו תראה פה מה קורה רגע. הנה. פה רגע, אני רוצה להחזיר לך אחורה, תראה. תסתכל, הוא סיים לתקור את השתיים מהם, הוא בא לפה, וזה זה שרודף אחריו עם הנשק. כן, זה זה שרודף אחריו. יופי, תעבור מצלמה.